אהלן וסהלן, אני שמוליק מרקוביץ', הותגרתי על ידי אור, קשת, תוכי, הראל, באתגר החומוס נגד חמאס. אני רוצה לספר לכם כמה פרטים על חומוס, על חמאס ועל ארגון ה-FIDF. אז ככה, FIDF זה ארגון בינלאומי, הוא פועל להעלאת המודעות הכללית לתמיכה בצה"ל ובפעילות שלנו וכל כוחותינו. חמאס הוא ארגון טרור, הוא פועל למען הרג אזרחים ישראלים תוך כדי שימוש באזרחים פלסטינאים כמגן אנושי. אבל חומוס הוא טעים לאללה, הוא גם אחלה. עכשיו, הוא גם אוכל אפילו. לכן אני מחליט לאתגר אותך, אסי ווגמן, אותך, תומר קומפליקטד ביטון, ואותך, גל אסל, לאתגר החומוס. יש לכם 24 שעות. או לתרום $100 או לענות לאתגר. שיהיה לכם אחלה יום. אני בינתיים, אתם יודעים, חומוס, אללה, וואי זה מגעיל, אוי שמע ישראל, אוי זה גם קר, אני מת. מה זה? קשת, שמע, אני הורג אותך, חי, איך שאני רואה אותך, שמע, אתה בבעיה, בת זונה איתי, אתה בבעיה, וואו, אמא. יאללה, לילי. שיהיה לנו אחלה יום.